ברוך השם, אנחנו נמצאים ביום מיוחד במינו, גדול יום הגשמים. רבותינו אמרו שישועה פרה ורבה בו, והנה ברוך השם גם ביום כזה, יום סגרירי וגשום, בכל אופן מגיעים לבית המדרש לעסוק בתורה. כבר הביאו בעלי הרמז, הביאו את הכתוב בתהילים, בבית אלוהים נהלך ברגש. היו אומרים ברגש, ראשי תיבות, ברד, רוח, גשם, שלג. שבכל מקרה שאדם נמצא בבית המדרש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, ללא יוצא מן הכלל. לפום צערה גרע, ככל שהצער יותר גדול, הקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב ליראיו. יום זה גם יום ההילולה של המקובל האלוקי, הרב הגדול, חסידה קדישה לישראל, רבי סלמן מוצפי, בן פרחה, זכותו יעמוד לנו ולכל ישראל, אז יהיו הדברי התורה גם כן לעילוי נשמתו. פרשת השבוע, אנחנו מתחילים ימים קדושים, התחלנו כבר במוצאי שבת, ימים גדולים ונוראים, שר כוח. ימי השובבים, והשנה הזאת, היא עוד יותר מאשר שאר הימים, יותר מאשר שאר השנים. כל שנה ושנה רבנו הארי העריך, ועוד כבר לפניו, כבר בראשונים, הרוקח, רבי יהודה, היה תלמידו של רבנו יהודה החסיד, העריכו והפליגו בשבח של הימים הקדושים הללו, ששובבים שוב ובנים שובבים, שובבים ראשי תיבות שמות והערה בו בשלח יתרו משפטים, והשנה הזאת כמו שאמרנו זה שנה מעוברת, יש לנו גם תוספת שובבים תת, כותב הגאון תת זה ראשי תיבות תרומה תצווה, כותב הגאון חידה בספרו ציפורן שמיר, שעיקר התיקון של השובבים זה בימים הללו, בשנה מעוברת יותר מאשר שאר השנים, העיקר זה השנה מעוברת, אלא מה שגם הפליגו גם לשאר השנים, אבל העיקר זה השנה מעוברת, והשנה הזאת זה גם כן עוד יותר שנה חשובה ביותר, שיש לנו שנת השמיטה, אז גם שמיטה וגם שנה מעוברת, יש בזה יסוד גדול, תיקון לאבון חס ושלום, שאחד שפגם חס ושלום בכל העניינים של היסוד, אלו הימים שבאמת אדם צריך להתחזק ולשוב בתשובה שלמה לפני השם יתברך, זה לפני הכל, לא העיקר זה התענית ולא... לא סק ולא זה, זה ודאי שזה גם כן זה תוספת, אבל עיקר העיקרים זה שאדם באמת ישוב בתשובה לפני בוראו, לפני יוצרו, שיעיד עליו יודע תעלומות, שהוא כמו שכתב הרמב״ם, הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, יש לזה גם כן יש לזה אסמכתה בפרשה שלנו, הרמב״ם כותב שבשעה שאדם חזר בתשובה זה כאילו נברא בריאה חדשה, כמו שכתוב פה בפרשה שלנו, ויקום מלך חדש על מצרים. רבותינו בגמרא במסכת סוטה דף י"א, הגמרא אומרת, רב ושמואל, אחד אמר חדש ממש, ואחד אמר שנתחדשו גזרותיו, הוא נקרא חדש. אז אדם שחוזר בתשובה שלמה לפני השם יתברך, הוא נקרא חדש, כאילו זה לא אני. אז כמו שאמרנו, באמת אדם צריך לדעת בימים האלה, מי שיכול, מי שהוא בן תורה, אז בוודאי ובוודאי שלא יבוא על חשבון עסק התורה. כי תלמוד תורה כנגד כולם וביטול תלמוד תורה כנגד כולם, התורה הקדושה זה מעל הכל, וכבר כתב הרב רבנו אלעזר אסקרי, בספרו ספר חרדים, הוא הביא את רבנו הארי, הביא אותו גם כן המשנה ברורה בביאור הלכה בהלכות תענית סימן תקע"א, שכל מה שנאמר, כל התעניות הללו, הם נאמרו לא לאלו שהם בני תורה, אלו שבאמת עוסקים בתורה צריכים להידבק בתורה הקדושה, אבל הוא כותב שיום אחד בשבוע ייקח לעצמו התבודדות, התבודד בינו לבין קונו וחישב עם קונהו את כל השנים שעברו, מה עשה ומה פעל, יחשב עם הקדוש ברוך הוא, מה באמת, איך הוא לפניו התברך, ועל ידי זה
וניקה וטהר. אז אנחנו בעזרת השם נתחיל קצת את הפרשה. התורה הקדושה פותחת ואומרת, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב ושבתו באו, ואלה, אגב יש פה דבר שכתבו אותו רבותינו הראשונים, גם בעל התורים פה במקום כותב, ואלה שמות בני ישראל, אומר ראשי תיבות, ואדם אשר לומד הסדר שניים שמות ראשי תיבות, שניים מקרא ואחד תרגום, בני ראשי תיבות בכל נעים ישיר, ישראל ראשי תיבות יחיה שנים רבות ארוכים לעולם. זה הבטחה שרבותינו עליהם השלום בגמרא במסכת ברכות דף ח', הגמרא אומרת, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור שניים מקרא ואחד תרגום מאריכין לו ימיו ושנותיו. היה גאון חזון איש, היה אומר שאחד שהוא לא קורא שניים מקרא ואחד תרגום, הוא אומר יש פה בבחינה מסוימת שהוא קצת כפירה, הוא כופר קטן. אומר למה? היו אומרים לו לבן אדם, אתה תיסע לאוסטרליה, יש שם איזה רופא מומחה יכול להאריך את ימיך עוד 10 שנים, בוודאי, בבירור, בצורה ברורה. אדם היה עושה את הכל כדי שיעריכו ימיו ושנותיו. פה יש לך הבטחה מדברי רבותינו. חכמים עליהם השלום אומרים לך, אתה רוצה אריכות ימים ושנים, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור, הוא זוכה לאריכות ימים ושנים. אז זה התורה פה רמזה את זה, ככה ראשונים כותבים, כמו שאמרתי בעל התורים, אומר לך שמות, זה ואלה שמות ראשי תיבות, ואדם אשר לומד הסדר שניים מקרא ואחד תרגום, אומר גם בכל נעים ישיר יחיה שנים רבות ארוכים לעולם. יש גם עניין גם לנגן בטעמיה ודקדוקיה. למה? הטעמים זה המעלה שלה עוד יותר, מעלה שלו יותר גדולה יותר מהכל. יש לנו הרי לפי גם המקובלים הרי אומרים, יש לנו דבר כזה שנקרא טנטה. מה זה טנטה? ראשי תיבות, טעמים, נקודות, תגים ואותיות. הדבר הכי פחות זה האות. האות עצמה, זה אתה רואה אותה, זה היא הכי ניכרת. יש לך מעליה שהם התגים, יש לך נקודות שפעמים כמעט ואין בספר תורה נקודות, אבל לפעמים עוד יש, ויש טעמים שבכלל הם לא נמצאים. לכן ראוי מאוד שאדם ידקדק בעניין הזה של שניים מקרא ואחד תרגום. באמת שאלו, מה זה קשור עכשיו עוד הפעם, מה התורה מרמזת לנו את זה דווקא פה? אז הפשטות היא, בגמרא שם כתוב שאפילו אתרות ודיבון, אפילו יש פסוקים שאין עליהם תרגום, בכל אופן צריך לקרוא אותם 3 פעמים. אז הביאו, לכן התורה רמזה פה את השניים מקרא ואחד תרגום. למה? להגיד לך, הנה, ראובן, שמעון, לוי ויהודה. תקרא את התרגום, אומר לך אותו דבר, ראובן, שמעון, לוי ויהודה. אז הייתי אומר, אני לא צריך לקרוא שניים מקרא, זה מספיק, קראתי כבר, פעמיים, ראובן, שמעון, התרגום לא מוסיף שום דבר, בכל אופן, גם בזה יקרא שניים מקרא ואחד תרגום. אבל עוד אמרו, שתדע אם פספסת בחומש בראשית. אתה חושב שאתה פספסת, תגיד, כבר עבד עליי הכלח. אומר לא, גם אם לא קראת בכל חומש בראשית, עדיין יש לך תקנה. הגיע עכשיו חומש מות, תעשה פתיח חדש, ותקיים את מצוות חכמים, כמו שכותב הגאון חקרי לב. הרב חקרי לב זה ראשי תיבות, הרב הירח קראו לו. מה זה הירח? ראשי תיבות, הרב יוסף רפאל חזן. היה סבא של רבי חיים פלאג'י מצד אמו. אז הוא עליו השלום כותב שיש מצוות קריאת התורה, זה מצווה שהיא על כל הציבור. ומצוות שניים מקרא ואחד תרגום, כל יחיד ויחיד חייב לקרוא בביתו, חייב מצווה מדברי החכמים, מדברי סופרים. אז לכן צריך לדעת מאוד מאוד להיזהר בזה, ולא סתם כתבו המפרשים, שלא סתם הטור שולחן ערוך, איפה עשו את ההלכות האלה? עשו את זה בסימן רש פה, בהלכות שבת סימן רש פה. מה זה סימן רש פה? רש פה זה אותיות רפה, זה רפה בידי האנשים, אנשים לא כל כך נזרים. אז לכן יש עניין גדול, כמו שאמרנו, גם אלו שרפו ידיהם עד הנה, מכאן ולהבא, יתחזקו בעניין הזה. נשוב לפרשה. אז ואלה שמות בני ישראל, התורה חוזרת עוד הפעם על כל השמות. מה העניין שהתורה חוזרת על זה עוד הפעם? רש"י אומר שכל כך חביב עליהם, אפילו שמנען בחייהם, חזר ומנען במיטתם, להודיע כמה חיבתן שנמשלו לכוכבים. הקדוש ברוך הוא כל כך מחבב ואוהב אותנו. אבל יש עוד, ראיתי, אומר פירוש נפלא מאוד. אומר אדם שהוא, חס ושלום חלילה, שונא את חברו. או שאויב לו, לא מבקש את טובתו. הטבע שלו שהוא לא יכול להגיד את שמו. מאיפה למדנו את זה?
למדנו אצל שאול, שאול המלך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שאול המלך, הנביא בשמואל, שמואל א' פרק חף. הנביא אומר ששאול שאל את יונתן בנו, מדוע לא בא בן ישי גם תמול גם היום אל הלחם. הוא לא הזכיר את השם שלו. שאול כל כך שנה את דוד, לא יכול להזכיר את שמו. איך קרא לו? מדוע לא בא בן ישי? יונתן איך משיב לו? נשאל דוד. הוא מזכיר את השם שלו. שאול שהוא שונא לו, קורא לו בן ישי. ואילו יונתן אומר, לא, נשאל דוד מימדי עד בית לחם. על זה עונה לו שאול ואומר לו, הלא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי. אז אם כאן למדנו מכאן, ששאול מרוב שהוא כל כך היה אויב של דוד, הוא היה מכנה אותו בשם אביו, ויונתן שאהב אותו קרא אותו בשמו. ולכן במדרש תהילים כתוב, בפרק ד' בתהילים כתוב שם, אדמה דוד המלך עליו השלום היה אומר, אדמה כבודי לכלימה, אמר דוד, עד מתי כבודי אתם מחלימים וקוראים אותי בן ישי? כלום אין לי שם? אתם לא יודעים לקרוא לי דוד? מה זה בן ישי? אז זה רואים שהשם של האדם זה כבודו. זה מראה שהאדם, שאחד שאוהב את חברו, קורא לו בשמו. זה אומר, השבטים הקדושים הם מכרו את יוסף. היינו מעלים בדעתנו שחלילה יש פה איזה פגם, עשו כל כך הרבה חס ושלום, כל מכירת יוסף, בא להגיד לך לא. הקדוש ברוך הוא גם כן הסכים עמהם, מאיפה אנחנו יודעים, הם נקראים צדיקים גמורים, מאיפה למדנו את זה? זה מה שאומרת לנו התורה, ואלה שמות בני ישראל. התורה מונה לנו אחד על אחד, ראובן, שמעון, כל השבטים כולם, להודיע חיבתן לפני המקום. זה כל העניין, כמה הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב, רואים שכל השבטים כולם הם צדיקים. אין ספק שרבותינו אמרו שכל העשרה הרוגי מלכות, כל העשרה הרוגי מלכות באו לחפר על חטא של מכירת יוסף. אבל, וגם הקדוש ברוך הוא כביכול גם כן האמם. זה דברים שאנחנו נשגבים. רבנו ארי עליו השלום בספרו שער הפסוקים כתב, על מה שכתוב בפסוק, אנחנו בעצם הרי צריכים לכוון את זה. כל יום שאדם אומר בפסוקי דזמרה, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, צריך לכוון את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא ינקום את נקמת עשרה רוגי מלכות. ולכן אומר רבנו ארי, שראובן מה אמר? ואני, אנה אני בא. אומר, אנה אני, אני ראשי תיבות, אל נקמות השם. אנה ראשי תיבות, אל נקמות הופיע. אז הוא אומר, כל העניין הזה, ראובן ראה את זה ברוח קודשו, שיש תשעה, והם צירפו את הקדוש ברוך הוא כביכול ביחד איתם, ולכן היו צריכים כפרה על זה. אבל זה דברים שאנחנו לא מבינים. אנחנו צריכים לדעת שכל, כבר הבאנו כמה פעמים את דברי החוזה מלובלין עליו השלום. זה דבר שאדם באמת צריך לשים את הדבר הזה לנגד עיניו, בפרט בכל חומש בראשית. אנחנו חושבים שכביכול יש לנו איזשהו קצת, איזשהו שיח או שיג, ואיזשהו השגה במי שהוא מוזכר בתורה. כל עצם העובדה שהוא מוזכר בתורת השם, אם חסר אפילו עוד אחת בשם שלו, כל הספר תורה הזה פסול. מכאן תבין כמה אותו בן אדם שמוזכר בתורת השם התברך. זה המעלה שלו, אין לנו בכלל השגות. אבל יתרה מכך, היה אומר החוזה מלובלין, היה אומר, אה? נמצאים על החושן, ודאי. הכל נופל, נכון? כולם נמצאים גם בחושן, נכון? אז שפתי, כי אז זה עוד יותר. אבל יתרה מכך אנחנו אומרים, שאפילו גם שמות שנראים לנו כאילו כביכול רשעים, תגיד אפילו עשיו או לבן, או שמות שאתה נראה לך שיש לך השגה בהם, הניצוץ קדושה שהיה בהם, אין לנו השגות בקדושה שלהם. כן? אז בכל אופן, אז הוא היה אומר, חוזה מלובלין, היה אומר דבר יפה, היה אומר שכל שבתות, כל פרשיות החורף, הוא אומר מלובשות בהרבה הרבה מעילי פרווה. זאת אומרת, קשה מאוד להשיג אותם ולהבין אותם. אדם חושב שהוא מבין מה כל העניין הזה של כל המכירת יוסף, איך עשו את זה השבטים הקדושים האלה. אנחנו צריכים לדעת, במופלא ממך אל תדרוש, אמר שלמה המלך. זה דברים שהם נשגבים מאיתנו. אז, בדיוק. אנחנו צריכים לדעת
שזה תכלית הידיעה, אמר רב סעדיה גאון, תכלית הידיעה שנדע שלא נדע. בדברים הללו אין לנו השגות, כן? אז צריכים לדעת שאנחנו לא יודעים בזה. אז נשוב לעניין שלנו. אז לכן התורה באה ומעידה עליהם אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב איש ובתומאו. מה זה מצרימה? למה אמר מצרימה? למה לא אמר מצרים? אז הפשטות היא ככה כותב גם רבנו בחיה. אומר מצרימה זה היה... המצרים זה היה ארץ. מצרימה זה המדינה. הם באו למדינה, לאו דווקא שהם היו דווקא בתוך הארץ. אבל יש פירוש נפלא שאומר. אומר, למה זה נקרא מצרים? רבותינו אמרו, כל להיכנס לארץ הזאת, כולם היו יכולים להיכנס. כל מי שרוצה, יכול להיכנס. אבל לצאת משם, אפילו פרדה לא הייתה יכולה לצאת משם. תראה כמה ניסי ניסים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, שאנחנו יצאנו ככה בראש גלה לעיני, לעיני כל מצרים, מצרים מקברים אחריהם, ואנחנו, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, ניסי ניסים, אין, בחיים לא יוצא משם, אפילו זבוב, אם היו יכולים לסגור עליו, היו סוגרים אותו. לכן קוראים לזה מצרים, למה? המם, המם בהתחלה, היא מם פתוחה, ובסוף יש לך את המם שסוגרת, מה להגיד לך, זה מצרים, מצרים, אתה נסגר, מם סוגרת, אתה לא יכול יותר, אי אפשר לצאת משם. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, הנה שמות בני ישראל הבאים, מצרימה, אם אני לוקח אתכם, אני, יש מישהו שיכול על השם יתברך, הוא פתח את המם, עשה את המם הזה לא למצרים, אלא הבאים מצרימה, הכל כדי, השם יתברך יכול לפתוח את הכל, גם אלו שהם סגרו את הכל, הנה כמו שאמרנו, בני ישראל יוצאים ביד רמה. אחר כך אמר, את יעקב, אישו ותו באו, מה זה אישו ותו באו? יש דבר פלא פלאות במדרש באלקוט שמעוני כתוב שהוא יעקב אבינו ידע שכל כך הרבה זנות וזימה יש שמה, זה דבר שאי אפשר להבין אותו. שמה כתוב שהפרץ שהוא היה בעצם בנו של יהודה היה בן 8 והיה לו חצרון וחמול. אז אומר המדרש, חצרון היה בן 2 וחמול היה בן 1 ו... יעקב אבינו כבר השיג להם כבר נשים, זיווג אותם כבר עם, לא זה, אבל כנראה כבר סידר להם איזה מישהו. זאת אומרת, הפרץ כתוב עליו שהוא היה בן 8 שנשא אישה והביא את הילדים האלה, חצרון וחמול, ילד בן 8. כל כך איזה, למה כל זה? לכן אמר אישו ביתו באו. מה זה ביתו? ביתו זו אשתו, רבותינו אמרו, אמר רבי יוסי, מעולם, גמרא בשבת קופיות חטא, הגמרא אומרת, מעולם, אמר רבי יוסי, מעולם לא קראתי. לאשתי אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדי. למה? כיוון שהשור זה עיקר השדה, והאישה להבדיל היא עיקרו של בית, היא או עקרת הבית או חס ושלום עוקרת בית, חס ושלום. אז האישה היא ממש כמו הבית. לכן יש גם עוד טעם אחר, למה אישה נקראת בית? יש בגמרא במסכת בכורות דף נון ג', הגמרא שמה אומרת שכל אחד ואחד יש לו רמח איברים. האישה יש לה עוד 4 איברים נוספים. איזה איברים נוספים? יש לה 2 דלתות ושתי צירים. כמו הבית שיש לו 2 דלתות ושתי צירים, ככה האישה גם כן יש לה 2 דלתות ושתי צירים. אז כמה איברים יש לה? 252 רמח איברים יש לה לאישה. לכן בדיוק כמו בית. לכן נקרא האישה נקראת בית, למה? כמו בית שיש לו 2 דלתות ושתי צירים, ככה האישה 2 דלתות ושתי צירים. אז זה מה שאומר, איש וביתו באו. אחר כך אומרת לנו התורה, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. הדבר מאוד מעניין, בשמות האלה, בשמות של השבטים, כתוב, ככה רבותינו אמרו, שלומדים מזה, אדם צריך ללמוד מזה דרך חיים. אומר מראובן, ראובן זה לשון ראייה. אדם צריך לדעת כמה לשמור את עיניו מראות ברע. חס ושלום, ראייה אחת כמה שיכולה לפגום. כמה וכמה יכולה לפגום. יש דבר שכתב אותו הגאון יעבץ בסידורו. הוא כותב שהיה במדינת תוגרמה, ביוון. אומר, היה להם מנהג, משהו מאוד מעניין, אומר, היה להם מנהג, שהיו שמים בבית הכנסת, היו שמים שם לא פחות ולא יותר, ביצה של בת יענה. בת יענה, ביצה של בת יענה. לא מצאו מה לשים רק ביצה של בת יענה. אומר, מה העניין? אומר, אלא, לפי שהבת יענה, ככה בכל אופן זה מה שהיה,
הבת, מה שהיה בימיהם, יכול להיות שזה, לא יודע אם זה עד היום ככה, הבת יענה, או יש איזה זן מסוים בכל אופן של בת יענה, שהיא, איך, מה היא עושה? היא מטילה ביצים. עכשיו, כדי לבקוע את הביצים, היא עומדת על אר גבוה, ומביטה כל הזמן חזק חזק מביטה רק בביצים האלה. ואם אחד יעבור בין העיניים שלה לבין הביצה, הביצה הזאת לא תיבקע, הלכה הביצה. ואז היא כועסת כעס גדול ונוקמת ממנו. זאת אומרת, היא אסור לרגע אחד לפספס בין העין שלה לבין הביצה. מכאן גם יכול להיות אולי שזה גם הטעם שנקראת בת יענה, יען, זה אותיות עין, בת העין. בת העין, מאיפה יוצא הבת היענה הזאת, מאיפה יוצאת? על ידי העין שהיא כל כך מביטה, כל כך חזק. ואם היא מפספסת רגע אחד, הכל נופל. לכן גם הוא אומר, היו שמים את הביצה הזאת, היו שמים אותה, בבית הכנסת תולים אותה, למה? כדי להראות לאדם, שאדם יתבונן בנפשו. מה זה ראייה? מה זה כוח של ראייה? שאדם בזוהר הקדוש כתוב, שאדם שמוציא חס ושלום את עיניו מהסידור בשעת התפילה, או שפותח את עיניו, מסתכל אנה ואנה, לעתיד לבוא מתי שיפטר מן העולם, אינו זוכה בר מינן, אינו זוכה ורואה פני שכינה. למה? לפי שמסתכל, עיניו משוטטות אנה ואנה. לכן זה דבר ראשון אומר לך, ראובן זה עניין של ראייה, ועוד ראובן זה אותיות ראובן. תראה, אתה בנו של אבות, תדע של מי אתה, תתבונן, בן של מי אתה, בן של אבותיך, אברהם, יצחק ויעקב, אבותינו הקדושים, תתבונן, איך אתה עושה דבר כזה? תראה, אבא שלך, מי זה אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, קדושי עולם, תתבונן. זה הדבר הראשון, זה ראובן. מאחרי זה שמעון, שמעון זה לשון שמיעה, רבותינו בגמרא במסכת כתובות, דף ה, אומרת הגמרא, הדבר הראשון זה אדם צריך להיזהר באוזניים, שהאוזניים הם נרחבות תחילה, שלא לשמוע דברים בטלים, צריך לסיר, שיסיר את אוזניו מלשמוע חס ושלום דברים שאינם הגונים, זה שמעון. גם אותיות, שמעון זה אותיות שם עוון. אדם צריך לתקן את זה, שם עוון, צריך לתקן שזה במקום שם עוון, לעשות את זה מש עוון, שעוון יסור ממנו. אחרי זה לוי, לוי זה לשון לוויה, תתלווה לאלו החברים, התלמידי חכמים, יותר ממה שזה כותב הרמב״ם, חברות עושה הרבה מאוד. אדם שיש לו חבר, חס ושלום, חבר לא טוב, חבר זה אותיות חרב, חבר זה אותיות בחר, אתה בוחר לך את החבר, וחס ושלום זה כחרב, הוא יכול למשוך אותך לצד השני, לא סתם. המשנה במסכת אבות אמרה, רבן שמעון בן גמליאל אמר, לא, כל ימי גדלתי בין החכמים. כל ימי, למדתי בין החכמים, גדלתי בין החכמים. זה העניין של לוי, עניין של לוויה. גם בגמרא במסכת עירובין, דף נון דלת. הגמרא שמה אומרת, אדם שהוא הולך בדרך, ייקח איתו חבר שיתלווה אליו, ידבר איתו דברי תורה. הוא אומר, ואם אין לו חבר שעכשיו, הוא לא מצא חבר שעכשיו יתלווה איתו, הוא ייקח את הדברי תורה, דברי תורה עצמם הם ילוו אותו, שנאמר, כי לוויית חן הם לראשיך, וענקים לגרגרותיך. הם התורה, היא תלווה אותו, מלווה אותו, וגם לעתיד לבוא גם כן, שוכבך תשמור עליך, והקיצות היא תשיחך, זה גם בקבר, בשוכבך תשמור עליך, והקיצות זה בתחיית המתים, אז זה עניין של לוי. הרי זה אמר יהודה, מה זה יהודה? יהודה זה עניין של הודעה, אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא, כל מה שעושה איתו, כל מה שעושה איתו. אמר הנביא ישעיה, עודך אדוני כי ענפת בי, תשוב אפך ותנחמני. אומרת הגמרא במסכת נידה דף למד א', דרש רב יוסף, מה זה עודך השם כי ענפת בי, אתה כעסת עליי, אני מודה לך, מה? על זה שאתה כעסת עליי אני מודה לך. אומר רב יוסף, למה הדבר דומה? אומר, הייתה ספינה, ספינה ששטה בים, שהייתה צריכה להפליג בים, היו שניים, ממש על הרגע האחרון, אחד תפס את הספינה, והשני בדיוק נתקע לו קוץ,
איך שהוא רץ, נכנס לו קוץ בדיוק ככה ברגל שלו, וואי, זה מתחיל להצטער, לא יכול לזוז, כאבי תופת, לא יכול להרים את הרגל שלו, איזה, והכל מדמם, והכל, הוא לא יכול לזוז. הוא אומר, בסופו של דבר, מה שמע? שמע שהספינה הזאת טבעה בים, ונפשו הייתה לו לשלל. אז אומר ריבונו של עולם, בהתחלה הייתי בצער, מה בדיוק ברגע הזה אתה מכניס לי קוץ? איפה הקוץ הזה? אבל אחרי זה עודך השם, כי הענף תביא, תשוב הפכה ותנחמני. זה מה שאמר דוד המלך עליו ושלום. באלוהים מעלל דבר, בהשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. אם אתה, אם חסד עשיר, אם צדק ומשפט עשירה, אם צדק עשירה ואם משפט עשירה. האדם צריך לדעת, לחיות באמונה. הכל זה, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו על הכל, אתה צריך להודות לו. זה יהודה. יהודה זה עניין של הודעה על כל דבר ודבר. אחר כך אמר, יששכר זבולון. מה זה יששכר זבולון? יששכר זה אותיות, יש שכר. תדע, יש שכר לפעולתך. אתה עוסק בתורה, עוסק במצוות ובמעשים טובים, בגמילות חסדים. בסופו של דבר, נאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. הקדוש ברוך הוא לא מקפח אף אחד. זה יששכר. וישככר, זבולון, והזבול העליון, במקום בית זבול, שם למעלה, אתה תקבל הרבה שכר. תדע לך שכל העולם הזה כולו, רבותינו אמרו, עם כל הטובות שיש בו לא מספיק לך שישלם לך, אפילו על הדבר הקטן ביותר, לא מספיק שישלם לך. יש, היה פעם איזה אחד, אמר לו הגאון, בעל האמרי אמת, מגור, אדמור מגור. הוא היה כופר, היה כופר בקדוש ברוך הוא, ולא שומר תורה ומצוות. הגיע אליו, לאדמור מגור, אומר, בקריאת שמה אנחנו אומרים, ישמרו לכם, פן יפתלו, התורה אומרת לך, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, אשר אנוכים צווה אתכם היום, ונתתי מטר ארציכם, נתתי עשם ושדך לבהמתך. אומר לו, הרב, משמרו לכם בנפתי לבבכם, אני לא שומר, לא תורה, לא מצוות, לא שום דבר, ברוך השם, הכל טוב לי, לא חסר לי שום דבר, יש לי הכל. אמר לו הרב, ממה שאתה מדבר איתי, זה נשמע שקראת פעם אחת קריאת שמה, קראת פעם? אמר לו, ודאי הרב, קראתי כמה, הרבה פעמים, הייתי ילד, הייתי קורא הרבה פעמים. אמר לו, תדע, כל הטובות שאתה מקבל, זה אפילו לא על קריאת שמה אחד שאתה קראת בימי חייך. על קריאת שמה אחד שקראת, כל הטובות האלה זה עדיין לא מספיק. אתה חושב שאתה סתם מקבל את הטובות? קראת קריאת שמה פעם אחת בחיים. אז תבין מה זה העניין, מצווה. מצווה אחת. ואז באמת הוא עשו הדברים רושם בליבו והתעורר וחזר בתשובה. לא כל אחד יכול לדבר, כל מי שיש בו עירת שמיים, דבריו נשמעים. אז אנחנו צריכים להבין, כל מצווה שאתה עושה, אדם חטוף ואכול, אי על מה כבי לולד מיה העולם הזה דומה כמו חתונה, הכל נגמר, הכל 3-4 שעות, כמה, אדם ימינו כצל עובר, הכל עובר, הכל חולף, בסופו של דבר עולם הנצח. אדם מגיע לעולם הנצח, תדע, כי ישכר לפעולתך נאום השם, הקדוש ברוך הוא משלם, זה יששכר זבולון. ואז אם באמת עושה את רצון בוראו, אמר בנימין ובן ימין, סימני כחותם על זרועך, כחותם על איבך, כחותם על זרועך, הוא בן ימינו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתפאר בו, ישראל אשר בך התפאר. והקדוש ברוך הוא, ראו איזה בני בראתי לי בעולמי. אשרה שזה גידל, אשרה שזה ילד, אשרה שזה גדל. זה מי שעושה את רצון בוראו, זה בן ימין. אחר כך אמר, דן ונפתלי. מה זה דן ונפתלי? דן, גם אם יש מידת הדין חס ושלום בעולם. זה לא סתם, יש הרי רבנו בחיה בפרשת ויצא כותב, למה שהיא, בגלל שקראה את שמו דן, דנני אלוהים, וגם שמע בקולי, אומר דנני חס ושלום, אז היא השפיעה עליה מידת הדין, תראה כמה דברים, זה דבר נורא, ולכן אומר, ידעת מה שקרה עם רחל שמתה בדרך,
אומר זה, לך תדע אם זה מחמת הזה, כמו שהגמרא במסכת סוטה דף ט' אומרת, היו ארבעה שפתחו באף. מי זה? כתוב שמה על קין שפתח באף, ועל מי זה היה שמה? גמרא שמה אומרת על המן ועל קורח ועל שר המשקים. כל אלה אמרו אף לא הביאה אסתר אל המשתה אשר עשת, זה אצל המן. אצל קורח, אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש הביאתנו. אף אני בחלומי, אמר שר המשקים. כל אלה פתחו באף, בסופו של דבר, אפילו שאדם תראה כמה הלשון, כמה היא גורמת. אז היא אמרה, דנני אלוקים, אומר רבנו בחי, תראה, עד איפה הגיע ששלטה עליה מידת הדין. אז זה אומר, דן, גם אם חס ושלום יש מידת הדין, ונפתלי, נפתלי זה לשון תפילה, על ידי שהוא עובד את השם, הוא מתפלל, הוא מסיר את מידת הדין. הצדיקים מהפכים את מידת הדין למידת הרחמים. ואז על ידי זה גד, שזה מזל טוב, הוא מביא, משפיע מזל טוב לעולם, ואשר, והוא מאושר. אז זה, זה, ואחר כך יש לנו את יוסף, שהוא מוסיף, תמיד הוא מוסיף בעבודת השם. כל זה, ככה אמרו שזה רמז בכל השמות של השבטים הללו. ואז אמר, ואי כל נפש יוצאי ערך יעקב 70 נפש. אצל עשיו כתוב בסוף פרשת וישלח כתוב נפשות, יש לו הרבה נפשות, כל נפשות ביתו, נפשות ביתו. אצל יעקב כתוב 70, כולם זה נפש. למה זה נפש? כולנו מאוחדים, כולנו במקום אחד, כולנו מאוחדים, לב אחד להבינו שבשמיים, כל ישראל מאוחדים. זה אמר ואי כל נפש. היה פעם מעשה, היה מלך אחד שלקח שתי תינוקות, אחד יהודי ואחד גוי, לקח אותם וגידל אותם בגיל 5-6, אמר אני אחזיר אותם להורים. באו שניהם, קרא לאבות גם של היהודי וגם של הגוי, אמר לו האבא היהודי, אמר מי עכשיו, איך אני ידע מי זה הבן שלי, או זה, איך אני ידע שזה הבן שלי? אומר מה עשה? הביא גם אגוזים וגם ענבים. מה אתה רוצה? מיד הילד לקח את הענבים. אמר, לא זה הבן שלי. שאל אותו המלך, מאיפה אתה יודע שזה בנך? הוא אומר, אתה יודע למה? אנחנו יהודים, אנחנו אמנם מופרדים, נראה מופרדים, אבל כולנו יש כל אחד. אנחנו כולנו מאוחדים, כולנו יש בנו אחדות. כולנו, זה הכל, יש כל ענבים, האגוזים הם מופרדים. הוא יהודי. אם הוא היה גוי, הוא לא היה, זה מה שאמרה תורה. ואי כל נפש, כולנו נפש אחד, יוצא ערך יעקב 70 נפש. והדבר האחרון, יוסף היה במצרים. התורה שמה את יוסף, שמה אותו בסוף. למה שמה אותו בסוף? אתה צריכה לשים אותו ביחד עם כולם. למה שמה אותו יוסף בסוף? אלא, רבנו בחיה כותב, אומר מה זה יוסף? הוא אומר, הוא התרומם, והוא התגדל, והוא התעלה, כל כך התגדל, כל כך התעלה, נהיה מלך במצרים. הוא אומר, מה? ככל שהוא התגדל יותר, ככל שהוא התעלה יותר, הוא עוד יותר השפיל את עצמו. הוא אומר, מאיפה למדנו את זה? הוא אומר, כתוב שם בסוף פרשת האזינו, אצל יהושע, כתוב שם את כל דברי השירה הזאת, הוא והושע בן נון. הוא אומר, כל כך, משה רבנו, גידל אותו את יהושע בן נון, והוא עדיין, אני יהושע, אני עדיין קטן. אז הוא אומר ככה, זה הדרך. זה הדרך של רבות, של הצדיקים. כמה שהם גדלים יותר, עוד יותר משפילים את עצמם. יש בילקוט שמעוני, כתוב בשמואל, כתוב שם, גם על דוד המלך, גם על דוד וגם על יוסף. על הפסוק, ודוד הוא הקטן. שואל המדרש, וכי אין אנו יודעים שדוד הוא הקטן? אלא להודיעך, להודיעך צדקו של דוד. דוד היה רועה, ואף על פי שנעשה מלך על ישראל, הוא דוד בקוטנו, עדיין נשאר, ענבה, קטן, שום דבר. כיוצא בו ויוסף היה במצרים. אני לא יודע, יוסף, מה העניין? אלא להודיעך צדקתו של יוסף. יוסף היה רועה צאן אביו, ואף על פי שנעשה מלך במצרים, היה עומד בצדקו. הייתי פירוש נפלא מאוד. מאיפה היה להם את הכוח הגדול הזה? אדם מקבל מלוכה, אדם מקבל ממשלה, מלך
יוסף הוא מלך 80 שנה, מלך במצרים. חלקל את כל אחיו, חלקל את כל בית אביו. דוד המלך, גם את הארי ואת הדוב יקעב דרך, את גוליית ומכה. מי יש? איזה מלכות? דוד הוא הקטן. מאיפה היה לו את הכוח הזה? אמר דוד עליו השלום, אמר, איך כתוב שם בתהילים פרק קוף למד א', אמר דוד, אדוני לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי בגדולות ובנפלאות ממני. מאיפה הגיע לדבר הזה? אומר, תשובה נפלאה. אומר, למה הדבר דומה? אדם נוסע מהצפון, היה בצפון, מגיע לכיוון ירושלים. הוא נוסע באוטו, שואלים אותו, איפה אתה כעת נמצא? הוא אומר, אני נמצא כעת, מתקרב, נמצא בטבריה. הוא מתקדם יותר, אני נמצא בצומת שילת, במודיעין. הוא מתקדם יותר, אני יודע, נמצא במוצא, נמצא בקרוב, קרוב לירושלים, בית מאיר. כל פעם לפי הדרך, שואלים אותו איפה אתה נמצא? הוא אומר, איפה הוא נמצא? באזור שהוא נמצא בו. אומר, אבל תינוק שנמצא, תינוק קטן, שנמצא אצל אמו, הוא ילד שמדבר, נמצא אצל אמא שלו. שואלים אותו, תגיד לי, איפה אתה נמצא? אני נמצא עם אמא. עוד חצי שעה תשאל אותו, איפה אתה נמצא? אני נמצא עם אמא. כל הזמן עם אמא, עם אמא. למה? כי התינוק מרגיש ביטחון שהוא נמצא עם אמא שלו. אז מבחינתו הוא נמצא אצלה, לא בשום מקום אחר. לא במוצא ולא בכניסה לירושלים. הוא נמצא אצל אמא שלו. אומר דוד המלך עליו השלום, אם לא שיוויתי ודוממתי, נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אני שום דבר, אני נמצא רק עם הקדוש ברוך הוא. הוא מרגיש שהוא נמצא עם השם, בכל מקום שהוא נמצא, הוא נמצא רק עם הקדוש ברוך הוא. אז אין לי מה, אין שום דבר. הוא נמצא רק איתו, התברך. אז תשאל אותו, למה אתה, איפה אני ואיפה אתה? כן, כמו שאמר שם הכתוב בתהילים פרק ט', איפה? ותחסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תעתרהו, תמשילהו תחת ידיך, הכל. איפה האדם ואיפה הבורא יתברך? לכן זה הסיבה שהם כל כך זכו לעניין, לענווה הזאת. זה מה שסיים הכתוב, שיוסף היה במצרים, ואז אחר כך אומרת לנו התורה, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. אומר רשי מביא לנו את דברי רבותינו, וישרצו שהיו יולדות שישה בקרס אחד. שישה בקרס אחד. מאיפה למדו את זה רבותינו? אמרו, יש פה שלוש לשונות, יש שש לשונות. פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. יש לך שישה בקרס אחד. יש האמת דבר מעניין, כתב אותו הרב צדה לדרך, הביא אותו הגאון רב עקיבא איגר בגיליון הש"ס, במסכת ברכות דף ס"ג. אומר הרב, אומר, באישה יש לה שבעה חדרים, לכל אישה ואישה יש לה שבעה חדרים, שלושה בצד ימין, שלושה בצד שמאל ואחד באמצע. אם היא תתעבר, תקלט בשלושה בצד ימין, יצאו זכרים. ואם שלושה בצד שמאל, יצאו נקבות, ובאמצע זה חס ושלום בר מינן, או טומטום או אנדרוגינוס, שהוא בריאה בפני עצמה, או שזכר ונקבה, זכר ונקבה ביחד, זה בר מינן. אז הוא אומר, לכן שישה, למה? כי היו שלושה בצד ימין, ושלושה בצד שמאל, שלושה, אז לפי דעתו יוצא, שזה שלושה זכרים ושלוש נקבות. אבל האמת היא שתמעו עליו, כי מצאנו גם רבנו אברהם מבן עזרא, עליו השלום, פה כותב, שמצאנו רבים רבים שאומרים, שהיו ילדו הרבה יותר. הוא כותב שאפילו הרופאים אומרים, היה רופא אחד שאמר שילדו 20 בפעם אחת. אז זה דבר שהוא לא יאומן. ורבותינו אמרו, יתרה מכך, רבותינו אמרו פה במדרש רבה כתוב, שיש אומרים שילדו 60 בקרס אחד. 60 בקרס אחד. אומר, איך יכול להיות 60 בקרס אחד? אומר המדרש, אל תטמע, שהרי עקרב
משריץ 70 בפעם אחת. הקרב, למה בעצם, למה נקרא שמו הקרב? הקרב זה אותיות, עין קרב. יש בקרבו, יש 70, עין זה בגימטריה 70, יש בקרבו, יש 70 בקרבו. אז הוא משריץ בפעם אחת 70. אז זה הקדוש ברוך הוא כל כך, כל כך עשה, עשה נס ופלא. ש60 בקרס אחד, או שישה בקרס אחד, או 60 בקרס אחד. הביאו בעלי הרמז, הביאו את זה על הכתוב בתהילים. איך אמר הכתוב שם? אנחנו אומרים כל יום את זה בפסוקי דזמרה. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון, כי חיזק ברכי שעריך, ברך בנייך בקרבך. אז אמרו הראשי תיבות, ברך בנייך בקרבך, ראשי תיבות בית, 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 גימטריה, שש. והסופי תיבות שלו, ברך בנייך בקרבך, חף, חף, חף. ביחד זה 20 כפול 3, זה 60. אז היו 60 בקרס אחד. האמת היא שלפי מי שאומר ששישה בקרס אחד, יש בספר דבק טוב, הביא את זה רבנו יוסף חיים בספרו אדרת אליהו, שאומר דבר יפה. רבותינו אמרו שמשה רבנו עליו השלום ראה שלישראל אין להם מנוחה. הלך ואמר לפרעה, מי שיש לו עבד, אם אינו נח יום אחד בשבוע, הוא מת. צריך מנוחה פעם אחת בשבוע. ואילו עבדיך, אם אין אתה מניח להם יום אחד בשבוע, הם מתים. אמר לו, לך ועשה להן כמו שתאמר. הלך משה ותיקן להם את יום השבת. זה מה שאמרו, את יום השבת לנוח, זה מה שאנחנו אומרים בתפילה גם, ישמח משה במתנת חלקו. כי עבד נאמן קראת לו. מה זה ישמח משה במתנת חלקו? שהוא נתן להם את השבת עוד כבר לפני כן, כבר במצרים, שהם עבדו בפרך, גם אז כבר נתן להם את יום השבת. אז לכן, זה אומר, אז כמה ימים בשבוע המצרים עינו את ישראל? שישה ימים. והרי כתוב בפסוק, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אז הוא אומר, הם עינו אותם שישה ימים, לכן הם התרבו ופרצו על ידי שילדו שישה בקרס אחד. אז זה מידה כנגד מידה, שזה כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, כמו שאמר הכתוב אחר כך. כן. עכשיו, מה זה מה שאמר, ויעצמו במאוד מאוד? זה רבותינו אמרו, פרו וישרצו. מה זה וישרצו? לשון שרצים, שהם נהיו כמו שרצים. אז במדרש כתוב, אם תגיד, אחי, השרץ הכי קטן שמוליד הכי קצת, זה העכבר שהוא מוליד שישה. ואם אתה תגיד כמו יותר מזה, יתרה מכך, אז זה עקרב, זה וישרצו. אומר, אולי תגיד, יש הרי טבע שהתאומים הם חלשים מאוד. אחד לוקח, אחד מהם לפחות חייב להיות, על פי רוב הוא חלש יותר מחברו. למה? אחד לוקח את הכוחות מהשני. לא לכולם יש את תאומים, אחד לוקח את הכוחות מחברו. אומר לו, לא, על זה אמר, וירבו ויעצמו, התחזקו, בחוזק גדול, היו חזקים ביותר. ומה שאמר במאוד מאוד, מה זה במאוד מאוד? אז אמרו, רבותינו אמרו, מה זה במאוד מאוד? מאוד, זה עניין של ממון. ובכל מאודיך, מה זה מאודיך? זה עניין של ממון, כסף. אז זה, הקדוש ברוך הוא, נתן להם, עם הילדים נתן להם, גם כן הרבה כספים נתן להם, שהם יוכלו לשבת בנחת, ולא יהיה להם, לא יהיה להם עול. האדם שיש לו הרבה ילדים, וישם כצון, אמר הכתוב, ויסגב אביון מעוני, וישם כצון משפחות. על ידי שויסגב אביון מעוני, אז על ידי זה וישם כצון משפחות. זה צריך, כן, אז זה לכן אמר, במאוד מאוד, זרענו וחספנו ירבה כחול וככוכבים בלילה. צריך להתפלל שגם יהיה זרע וגם שיהיה ממון גם לפרנס אותם. לכן אמר, ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. כמו שהגמרא במסכת סוטה, דף י' א', הגמרא שם מספרת, שהם, הוא חשב, בעיקר גם, יש במדרש כתוב, שעיקר מה שהוא עינה אותם, כמה רשע היה, עינה דווקא את אלו, שהם נשואים. מי שהוא לא נשוי, הוא אין לו. הוא לא מתענה. למה? הוא עשה את הכל כדי שלא יהיה פירה ורבייה. אז הוא אמר, מי שהוא נשוי, כאשר יענה אותו.
ואיזה עינוי עשה? כמו שאחרי זה אמר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. מה זה בפרך? בעבודה קשה שמפרכת את הגוף ומשברתו. ורבותינו אמרו, זה הרשע הזה, הפרעה הזה, בהתחלה הוא בעצמו. הוא אומר, איך אני אגיד להם שיתחילו לעשות לבנים, יעבדו? הוא בעצמו פשט את הבגדים מלך ומתחיל לעבוד. אומר להם לכולם, בואו תעזרו איתי. כולם אומרים, מה? זה פרעה המלך, הוא בעצמו הולך לעשות לבנים. הוא גם שילם להם על זה, אבל בואו, זה אני אשלם לכם. אחרי זה עבדו, בכל המרץ שלהם עבדו. אחרי שעבדו יום שלם, אמר להם, מכאן ולהבא, כל הימים כולם אתם עובדים, עושים מתכונת הלבנים, תיתנו. לא תגרעו, כמו שאמר כתוב בסוף הפרשה. מתכונת הלבנים, כמו שאתם עשיתם בהתחלה, ככה אתם צריכים לעשות גם בהמשך. ככה רשע היה. ועכשיו אתם לא מקבלים יותר כסף. תעשו, כולכם תעשו ככה. חוץ משבט לוי. אלה שבט לוי, אלה ישבו, עסקו בתורה, ולא שמעו לו כבר בהתחלה, גם כן לא שמעו לו. לכן הוא לא עינה אותם, והם לא השתעבדו לו. יש אומרים אותם, למה? לפי שיעקב אבינו, עליו השלום, הוא אמר, ציווה שכל בניו ייקחו אותו, ייקחו את ארונו של יעקב. היחיד שלא ייקח את ארונו, זה לוי. ולמה לא לוקח את ארונו? לפי שהוא נושא את ארון ברית השם. אז זה לא, אמר יעקב לא. אז הם אמרו, הם ראו את שבט לוי, שאפילו את יעקב הם לא לוקחים. אלה פירושים מהעולם, אנחנו נשאיר אותם ולא נגעו בהם. אבל כל הברכה הזאת של השישה בקרס אחד, זה היה דווקא חוץ משבט לוי. שבט לוי לא התברכו בברכה הזאת. הברכה הזאת על מה הייתה? דווקא אלו שעבדו, וכאשר יענו אותו, כן הרבה וכן יפרוץ. אז הוא כל כך עשה את כל התחכומים שבעולם, שהם לא יפרו וירבו, והנה הקדוש ברוך הוא עשה לו הפוך על הפוך. זה מה שאמר הכתוב, ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. מה זה אשר לא ידע את יוסף? אומר הרב כלי יקר, אומר דבר נפלא מאוד. אומר יוסף הצדיק, האנשים האלה מכרו אותו, הם מכרו אותו לגוי, מכרו אותו שיהיה לעבד, לעבד נמכר יוסף. אומר, וכי אחיו רצו להעביד אותו, רצו לבטל את חלומותיו, לא הועיל להם כלום, כי השם יתברך סיבב לגדל אותו, ודבר אלוהינו יקום לעולם. אומר, גח, ככה גם פרעה אמר, פה נרבה. אומר, פה נרבה, נגד רצון השם שאמר כן נרבה, לא יעזור לו שום דבר. הגזרה אמת והחריצות שקר. זהו, זה לא יעזור שום דבר. מאיפה למדנו את היסוד הזה? יש מעשה ידוע. הגמרא במסכת שבת דף קוף יוטט. הגמרא מספרת על יוסף מוקיר שבת. ידוע המעשה שאפילו שהוא היה עני מרוד, היה לווה כספים כדי לכבד ולענג את השבת. אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, לבו עליי ואני פורע. אומרת הגמרא, היה לו גוי שגר בשכנותו, שהיו לו נכסים רבים. אמר להם, אמרו לו החוזים בכוכבים לשכנו הגוי, כל נכסי יוסף מוקיר שבת השכן שלך, כל הנכסים שלך, יוסף בן שבת, יוסף מוקיר שבת שכנך, יירש את הכל, ייקח את הכל. זה מה עשה? אני לא אתן לו, בשום אופן אני לא אתן לו. מה עשה? לקח את כל הנכסים שלו, לקח אותם, קנה בזה מרגלית, הלך, קנה יעלום גדול, תפר אותו בכובע, אמר, אף אחד, אני אשים אותו בכובע, חזק, חזק, לא יקרה כלום. יום אחד עובר על הגשר של הנהר, באה רוח חזקה, העיפה לו את הכובע, וזרק לו את הכובע בים, נזרק הכובע בים, בא דג, בלה את הכובע, את המרגלית. אמרו, אחרי זה העלו אותו הדייגים, הביאו אותו בערב שבת, היה שעה מאוחרת, אמרו, מי יקנה דג גדול כזה? אמרו, מה קרה לכם? יש אחד שהוא מכבד את השבת, יוסף מוקיר שבת, הוא תמיד רגיל לכבד את השבת, מה שתביאו לו בדגים הכי משובחים, לא מעניין אותו, לא כסף, לא זהב, תביאו, הלכו, הביאו את זה, קרא, פתח את הדג, מצא בתוכו את היעלום, מחר אותו
תמורת סכום עצום של דינרי זהב, ונהיה עשיר מופלג. אומרת הגמרא, פגע בו אותו זקן, פגש אותו זקן אחד ואמר לו, מי שלווה על מנת לכבד את השבת, השבת פורעת לו את חובו. מה הגמרא באמת רוצה לספר לנו בכל הסיפור הזה? אומר בספר עץ יוסף על עין יעקב, הוא אומר, תדע, באים חכמים ללמד אותנו, הגזרה אמת והחריצות שקר. בשר ודם, מתי שהוא מתכנן לפעול נגד מישהו, הוא לא מגלה לאף אחד את התוכניות. הוא פה, הגוי הזה, היה לו תוכניות. מה עשה הקדוש ברוך הוא להבדיל? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא, להבדיל הוא לא כך. כביכול הוא מכריז קבל עם בעדה. זו התוכנית, מי שיש בידו להילחם, שילחם. רק זאת עליך שתדע, שכל מה שתעשה רק יסייע להוציא את התוכנית לפועל. אז הגוי הזה, הוא שמע שכל רכושו יעבור ליוסף, מה הוא עשה? אמר, אני בשום אופן, אני לא אתן לו את הכסף. הוא נלחם בגזרה הזאת. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להילחם? בבקשה. תראה, המלחמה הזאת רק תוביל למלות את רצון השם. מה הוא עשה? קנה, מחר את כל רכושו, קנה יעלום גדול, תמן אותו בכובעו, והנה, הוא פעל רצון השם ברגע. במקום שהקדוש ברוך הוא ייקח לו את הנפט בערב הסעודית, ואת היערות בוונצואלה, בניינים בניו יורק, את המרנה בחוף שרתון, מכל מקום ומקום, הכל התקבץ ביעלום אחד, והנה, זה בדיוק היה אותו דבר. גם אצל יוסף היה אותו דבר. הם אמרו, שמעו שיוסף עתיד להיות מלך, מיד צעקו, המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול, תמשול בנו, ונראה מה היו חלומותיו, אמרה רוח הקודש, אתם בעצמכם תגרמו לו שהוא יהיה מלך, על ידי שאתם תמכרו אותו. אותו דבר גם כן אצל פרעה, ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף, הוא לא ידע. הוא מה אמר? אמר, כל, הוא שמע שעתיד לקום מושיע לישראל, אמר, לא יקום ולא יהיה. כל הבן הילוד, היאורה תשליחוהו. מה קורה? מה קורה איתו? מה קרה אחרי זה? מה קורה אחרי זה? אומר הרב אבן עזרא, אומר דבר פלא פלאות הרב אבן עזרא. אומר, מה הטעם שעם ישראל שיצאו ממצרים לא זכו להיכנס לארץ? אז הטעם הפשוט, בגלל שהם חטאו. הוא אומר דבר אחר. הוא אומר, היה להם הרגשה של עבדות. הם הרגישו את עצמם כל הזמן עבדים. במצרים כל הזמן הם הרגישו עבדים. הם לא היו מסוגלים להילחם ולכבוש את הארץ. כך אומר אבן עזרא, דבר פלא פלאות. אחד שמרגיש את עצמו כל הזמן נחות, הוא כל הזמן מרגיש עבד, תבוא תגיד לו עכשיו תלך תילחם, הוא לא יכול להילחם. היחיד שלא היה לו את זה, היחיד שבאמת שלא היה לו את זה, מי זה? זה משה. שואל אבן עזרא, איך היה לו את הכוח לנגוס במצרי, להרוג נוגס מצרי? הוא אומר, הוא היה נסיך. למה היה נסיך? איפה הוא גדל? אצל פרעה. הוא גדל אצל מלך. אז מה קרה פה, כל הסיבובים, מה קרה? הסיבוב היחיד, מה שיצא מזה, שרק בסופו של דבר פרעה היה נגד, והנה תראה מה קרה, בסופו של דבר הוא רק התגדל גידל את משה. אותו דבר ידוע, הרי היה ידוע בישראל, שמי שיאמר פקוד יפקוד אלוהים אתכם פקוד יפקוד אלוהים אתכם, הוא יהיה הגואל. אז מה החוכמה לדעת? כל הילדים היו יודעים, פקוד, צריך להגיד, פקוד יפקוד אלוהים אתכם. אומר, לא, היה ילד אחד שלא גדל בקרב עם ישראל, ילד אחד שגדל בבית פרעה, אם באמת הוא יאמר את המילים האלה, הוא הגואל. ויתרה מכך, הרי המעשה הידוע, מה היה שם? היה יום אחד פרעה נמצא ביחד עם היועץ שלו בלעם הקוסם, והנה ישב פרעה ולידו אשתו הפרעונית הזאת,
וביתו בתיה, בא ילד משה הקטן, לוקח את הכתר מפרעה, לוקח אותו ושם אותו עליו. אומר לו פרעה, אומר לו בלעם, תהרוג אותו מיד, מה קרה לך? הוא לוקח ממך את המלכות. מיד הגיע מלאך השם, נדמה לאחד מהשרים, אומר לו, מה? הוא ילד קטן, הוא לא מבין שום דבר. אומר, בוא תעשה עכשיו, אתה רוצה לעשות לו בחינה, בוא תעשה בחינה. מה עשה? אומר, תיקח צלחת אחת, תשים שם יעלומים, צלחת שנייה תשים אש, תשים גחלים, בוא נראה למה הוא יושיט את ידו, תראה שאין לו דעת. בא משה, מיד הוא כאילו בא לשים את ידו ביעלומים, מיד הסיט את ידו ולקח את הגחלים ושם בפיו, ואז מה נהפך להיות? נהפך להיות כבד פה וכבד לשון. יש בספרים כתוב דבר מאוד מעניין, אומר, מה משה רבנו לא היה יכול לדעת? לא היה יכול. יש הרי בעצם חמישה מוצאי הפה, יש לנו דנטלנט, דלת תת למד נון תף, שזה מוצאות הלשון, זה הוא לא היה יכול, הוא לא היה יכול להגיד, וגם זס צרש, זיין, שין, סמך, רש, צדי, הוא לא היה יכול להגיד, ולכן משה ראשי תיבות, שלושה מוצאות הפה, אומר משה שלושה מוצאות הפה, מה זה שלושה מוצאות הפה? זה הדברים האחרים, גיחק, ג' י' ח' קוף, זה אותיות החך, אחרי זה יש לך, מה יש לנו? אהה, א', א', ח', ע', זה אותיות גרוניות, זה גם היה יכול להגיד, וגם היה לנו, מה יש עוד? בומף, דנטלנט, זה סצרס, אז היה יכול להגיד רק שלוש מוצאות הפה, זה ראשי תיבות, משה שלוש מוצאות הפה, אבל לעתיד לבוא רבותינו אמרו, שפני משה יהיה כפני חמה, חמה ראשי תיבות, חמישה מוצאות הפה, שלעתיד לבוא משה רבנו ידע להגיד חמישה מוצאות הפה, ולכן ככה כתוב שבהמשך הפרשה אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, אמר לו ריבונו של עולם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. משה רבנו עליו השלום חשב שהוא בעצם לא יכול להגיד שום שם. באים, הנה אנוכי בעל בני ישראל, ואמרתי להם אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. אז משה רבנו עשה חשבון, שם אלוקים אני לא יכול להגיד, למה? כי יש שם למד. שם שדאי אני לא יכול להגיד, כי יש שם דלת. שם, כל השמות אני לא יכול להגיד. אז הוא אמר, שם אחד אני כן יכול להגיד, מה? יכול להגיד שם הוויה ברוך הוא, יוד כ וו כ, שמה אין את ה... שמה אין כלום, שמה אין את האותיות שהוא לא יודע. לכן אם נשים לב, הסופי תיבות של בפסוק, ואמרו לי מה שמו, מה, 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 סופי תיבות יוד כ וו כ, ואמרו לי מה שמו, מה, סופי תיבות יוד כ וו כ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, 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 זה שמי לעולם, את השם הזה אנחנו צריך להעלים אותו. כתוב, איך כתוב בפסוק, זה שמי לעולם, אומר רש"י, חסר וו, לעלם, לומר שזה העלימהו, אסור לקרוא חס ושלום, שם הוויה, שם הוויה ברוך הוא. אמרו רבותינו, לא כמו שאני נכתב, אני נקרא, אני נכתב בשם יוד כ וו כ, ואני נקרא בשם אדנות. אבל, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אז איך כן תגיד? שם א' כ', א' כ', י' כ', שזה שם שגם כן אין בו את האותיות האלה, זה אמר לו, א' כ' אשר א' כ'. יש רק עוד רמז אחד ובזה נסיים, בעזרת השם. ברוך הבא רב. זה אומר, א' כ', כמה זה גימטריה א' כ'? זה גימטריה 21. אם אנחנו נכפיל את א' כ', נכפיל אותו כפול 21, יצא לנו 441, שזה הקדוש ברוך הוא שהוא חותמו אמת, זה חותמו של הקדוש ברוך הוא. ולכן אם אנחנו נשים לב את כל השם, כל החומש, כל החומשים, אם אנחנו ניקח חומש בראשית, מתחיל בבית, זה בית, יש לנו שניים, אחרי זה חומש שמות, ואלה שמות ביחד זה שמונה, אחרי זה ויקרא, שמונה ועוד שש זה 14, אחרי זה וידבר השם אל משה במדבר סיני זה 20, ואלף של אלה הדברים זה ביחד זה 21, זה גימטריה אהכה.
וגם כן השמות של אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, א', י', י', ביחד זה גם כן היקף. ביחד, שניהם ביחד, זה 42. אז כותב הרב קו הישר, בשעה שאדם נוטל את ידיו, הוא אומר, נטילת ידיים שחרית, אומר, אנחנו פותחים באיך הברכה פותחת בבית, ברוך. מסתיימת בעל נטילת ידיים, במם. ביחד זה 42. אומר מיד, איך שהוא קם בבוקר, יזכיר את זכות התורה הקדושה, שזה 21, וגם את זכות אבותינו הקדושים שזה 21, שזה ביחד 42. יהי רצון שזכות אבותינו הקדושים, עזרת השם, זכות התורה הקדושה, תגן עלינו שנזכה במהרה, כמו שאנחנו זכינו היום לימות הגשמים, שזה ישועה פרה ורבה בו, שהקדוש ברוך הוא במהרה, יושיענו ויגלנו במהרה, גאולת עולמים, אמן כן יהי רצון. יישר כוח.